לפאנל נציגי המפלגות בוחרים גליל. אתם באמת האנשים שהגליל נמצא אצלם בלב. בחינוך הסיפור של תקצוב דיפרנציאלי הוא הבסיס לכל התהליך של צמצום פערים. הדיפרנציאליות היא בתוך הפריפריה, כי אנחנו יודעים שהפריפריה בעצמה לא תוכל לעשות את זה, ואם המדינה לא תיקח אחריות ותעשה את זה, זה לא יקרה. להביא לאנשים בפריפריה את הטכנולוגיה ואת היכולות, את הכלים להתפתח. אנחנו יודעים, הנתונים הם ברורים. אנשים בגליל ובנגב חיים בממוצע פחות. יש כרגע בקנה תוכנית שנקראת תוכנית גרמן, תוכנית שמציגה חזון מאוד גדול, שדורש מיליארדים של כספים. בסופו של דבר, התוכנית הזאת צריך להוציא אותה לפועל. אנחנו השקענו מעל 400 מיליון שקלים בפיתוח באזור הגליל. אנחנו בנינו מיזם ביחד עם ששת בתי החולים הכי גדולים, על מנת שיעשו את הסטאז'ים שלהם, ועל מנת שיהיה להם תעסוקה אחר כך בבתי החולים. החזרת המיון הקדמי בקריית שמונה, להיות מקום שהוא עוגן למערכת הבריאות בצפון. חייבים למצוא את הדרך איך אנחנו מורידים את העומס מכל אותם מיונים קדמיים, ואיך גורמים לרופאים טובים ואיכותיים להגיע לאזורים שלנו. בוקר טוב, מספר 15. שניהם לא ריאליים. אני אחד המייסדים של הבנק הקואופרטיבי. חלק מהמחקר שלנו גילה שבנגב ובגליל אנחנו מפקידים כסף בבנק, ומי שמשתמש בכסף זה נמצא במרכז. מה זה צדק חברתי? זה לחבר אתכם לעורק הראשי. ובגלל זה משרד התשתיות והאנרגיה עם סילבן שלום השקיעו מעל למיליארד שקלים באזור הגליל. חבר'ה, תקשיבו, כל הכבישים וכל הדברים האלה זה טוב, זה בסדר. השאלה למה נועדו הכבישים האלה, שהצעירים שלנו יגיעו יותר מהר ויברחו לתל אביב. יש פה חבר'ה מעולים בנצרת עילית, יש חבר'ה מעולים בצפת ובקריית שמונה. תשקיעו בערים, תקציב נגב גליל ב-120 מיליון שקל, זה בדיחה. את רוצה לדבר עם ראש עיר שחי ביום יום עם תושבים ויודע מה המצב שלהם? ושאין בית קולנוע מקריית שמונה עד חיפה, אין בית קולנוע? אני ראיתי את בנט, שנסגר מטבחי תופעה, אני ראיתי את בנט. טוב, אם אתה מתמודד לראשות העיר שלך, שוב תמשיך את ההתנהלות הפופוליסטית שלך. אבל ככה לא מנהלים דיון. ככה לא מנהלים דיון. צריך לחזק את היישוב היהודי בגליל. אבל אם אתה לא מייצר מקומות תעסוקה אטרקטיביים, הלך עליך. בגלל שאנחנו באמת רואים את הילדים שלנו. לא נשארים כאן, אני מציע להסתכל גם על האוכלוסייה הערבית שנמצאת כאן, שאנחנו חיים בתוכה. היא לא תתנדף מכל. גם אתה לא נותן להם מקומות עבודה, לגליל בכלל, וגם אתה מעניש אותם על אי מיצוי כושר ההשתכרות. בפריפריה יש מצוקה של כל הנושא הגריאטרי. מפלגת כולנו מתייחסת לזה כדי לאפשר גם לקשישים בפריפריה להישאר בסביבה הטבעית שלהם ולאפשר למשפחות שלהם לנהל שגרת חיים שהיא קצת יותר שפויה מהמציאות שיש. תודה, יפעת. מה שאני מבטיח לעשות למען הגליל ומה יהיה האפקט, זה קודם כל יהיה נציגות אותנטית, אמיתית, נכונה, של אחד שיגיע ויביא את הכנסת לגליל ואת הגליל לכנסת. מבחינתנו המטרה היא לשים את הגליל במרכז העשייה של סיעת הבית היהודי. אנחנו נשאר הנציגים שלכם גם ביום שאחרי, ואני רואה את עצמי נציגה אישית של כל הגליל. האם כל אחד מהיושבים בשולחן הזה מוכן להתחייב בפניכם שהוא לא רק יתמוך, הוא גם יפעל להצגה, לאישור ולביצוע של תוכנית לאומית לחיזוק הגליל? אני לא סתם אומר את זה, יתחייב בפניכם. שהמשמעות של זה היא הקמת אזורי תעשייה, להשקיע בחינוך, להמשיך תקציבים, לתקצב הרבה יותר את הגליל, להמשיך את הבנייה, לתמוך בדיור, לתמוך בחינוך. תעסוקה וחינוך הם העוגן של הצמיחה של הפריפריה. אנחנו חייבים להגיע להסדר מדיני כדי שגם הפריפריה תפרח, כדי שלא נהיה פה תחומים. אנחנו ניתן עדיפות למי שירצה להגיע לפריפריה ולגליל. אני חושב שמה שחשוב יותר מהכל זה המוטיבציה של לטפל בגליל. אני מעבר לכל מה שנאמר פה, לטפל בזהות היהודית של כולנו בלי קשר אם אתה דתי או לא, בסוגיית הגיור שהיא קריטית,
בנצרת עילית ובגליל. לפני שהכנסת התפזרה, השר נפתלי בנט בנה תוכנית לאומית לגליל. אנחנו נניח אותה בעזרת השם שוב על שולחן הכנסת הבאה, לממשלה הבאה. רק דבר אחד ייתן את ה-game changer, ישנה את כל המשחק. תקציב לפיתוח נגב גליל, תזכרו מה אני אומר לכם, מיליארד שקל, והחיים של כולנו משתנים מקצה לקצה, נקודה. תודה רבה אילן.